איז מיר פאנגן און דעם פורים שפיל, חבריים. טוב, אנחנו היום לדעתי אנחנו חוגגים השקה של פנינה. הפנינה הזו שרוני כהן גילה ופרסם בהוצאת בית לייביק, ולפנינה קוראים מתנה לפורים. זה מין פורים שפיל שנכתב לפני כ-200 שנה, כמו שיעשה כעבור הרבה מאוד שנים, בערך 100 שנה, מאוחר יותר איציק מנגר. זה נכתב כמין שירים מלאי הומור והסיסיות ביידיש, אי שם במאה ה-19, ואין על הטקסט הזה שום פרטים, שום מידע. מסתורין מוחלט. רק עותק אחד יחיד בכתב יד, תחת המספר 8563, 8563, נמצא בקטלוג הסמינר התיאולוגי היהודי בניו יורק, וזהו. שם רוני מצא את זה. אני רק רוצה לציין, ואני אטריד אתכם בסיום עוד פעם, שאתם תוכלו לרכוש את המתנה הזו לעצמכם במחיר כמעט סמלי, בלינק שנמצא בשורת הצ'אט כאן. אתם יודעים שיש שורת צ'אט. עכשיו עוד מילה אחת קטנה על רוני. בניגוד לצעירים אחרים שהם בני גילו, כל הדור הצעיר הזה, רוני דווקא מבין ויודע שהעולם לא התחיל רק איתם ומתרכז רק בהם. כחוקר תרבות יידיש הוא יודע ומודע מאוד שהיו כאן בעולם הרבה דברים מאתגרים מאוד, מרתקים מאוד, יפים מאוד. דברים שכדאי לדעת עליהם, כדאי גם להקדיש להם קצת תשומת לב. כי הרי הדברים האלה הם הנדבכים שמהם נמנה העולם שלנו. וככה רוני למד, הוא לא דיבר יידיש בבית. הוא למד לכתוב, לדבר ובעיקר לחקור את מה שיצרה התרבות המופלאה הזאת, ומצא שחייו נעשו עשירים ומלאים יותר. ועכשיו בפרסום הספר הזה הוא בעצם מעשיר גם את חיינו שלנו, בפנינים שהוא מגלה באותו מעיין. ואני רוצה בתור פתיחה, לקרוא לכם את הפתיחה לספר, שהיא מעין הקדמה לכל המעשה הפורים. כותב המחבר האלמוני, קודם כל שם השיר הפתיחה, שאיציק מנגר קרא לו דר ליד פון לויפר, דם לויפרס ליד, הקרוז, שירו של הקרוז. פה הוא כותב, אותך אדרוש ואליך אדוודה, וגדול מעש הפורים, והישר על נודע. וזה בעצם הוא לוקח כלגלוג מוחלט על איזשהו פיוט של יום כיפור, שהיה בזמנו של שמעון בר יצחק אחד, ושהוא קרא לו, אותך אדרוש ואליך אדוודע, גדול בישראל ונודע ביהודה. המחבר של המתנה לפורים משנה את זה, גדול מעש הפורים והישר על נודע, לא נודע. והשורות הן פשוטות מאוד. Es ist passiert in der Residenz Schuschen und es ist mefeuerisch bin kol Uma veluschen. Ich habe, שימו לב, ich habe der Reus gemacht ein Lied Gorschein in letzten Satz kreist schreit men kol oilem hein kemin paraphrase al ha רעשנים בפורים. הן הרצמין צו מילה במילה, שתיקה יפה בשעת קריאת המגילה. במילים אחרות הוא אומר לנו, תשתקו, תקשיבו. תעשו מיוט עליכם, תקשיבו. ואנחנו נפתח באמת בקטע אודיו, גם ויזואלי, של גל קליין. גל הוא אומן קלייזמר, הוא נגן קלרינט, בוגר האקדמיה למוזיקה שמופיע בארץ, בעולם וגם בזום, בכל מיני הרכבים. ביניהם אני רוצה לציין שניים. אחד הוא קרא לו דיגסן טריו. אם אני צריך לתרגם את זה לתרגום חופשי לעברית, אז זה יהיה שלישייה מרחוב, או אם תרצו, טריו פרחחי. ואחר כך הוא הקים עוד הרכב מוזיקלי שהוא קרא לו רמזיילך. כלומר, קלייזמר בהיפוך אותיות, מן הסוף להתחלה. עכשיו, הוא לא רק משמר את מסורת הקלייזמר, כמו שתראו, אלא הוא גם מציע חומרים מקוריים ופרשנויות חדשות לכל המסורות המוזיקליות הוותיקות האלה. עוד פרט קטן, אגב,
ההופעה הראשונה שלו אי פעם הייתה בבית לייביק, לא בזו, כשהוא היה בן 18. גל יפתח בפורם שפיל ניגן, ניגון מקורי שהוא כתב כשהוא היה בן 21, ומלווה אותו בת זוגתו המוזיקאית טל אבן צור. גל קליין, בבקשה. Dai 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 Ay di di dai dai ya bye bye ya bye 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 ya bye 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 ya bye bye ya bye bye di di ya da da di da dai da dai da di ya da ya bye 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 ya bye bye sol mi no Der zweite Lied Es ist wird sein der Rebelli Melech. Verdwus, der Siebe ist Purim. Purim, der Rebbe hat getrunken das Zach Maschkes. Und es... Oh, sehr schön. Und es der Rebelli Melech. Es ist wird seine Kurzversie. Ist geworden sehr freilich. Ist geworden sehr freilich, Eli Melech. Hat er angetan das Brillen. Und hat angetan das Tfilen. Und geschickt noch die Fiedler, Zimbler, Peikler. Was willst du, Ronny? Zimbler. Zimbler, die Zimbler. Zwei. Unge Zimbel, dicke Zimbel, unge Zimbel, dicke Zimbler, unge Zimbel, dicke Zimbler, die zwei. Unge Zimbel, dicke Zimbler, und die Zimbel, und die Zimbel, unge Zimbel, dicke Zimbler, die zwei. Thank you.
איי, זית מצליח, רוני, אישר קויח, וברוכים הבאים. השיינם דנק, תודה רבה לגל קליין ולטל אבן צור, זוגתו, ואת קלאודיה רוזנצווייג אני אציג לפי בקשתה בפשטות הכי גמורה שניתן. קלאודיה היא חברה של רוני, היא מתעסקת ביידיש עתיקה, וכעת היא תביא לנו כמה מקורות מוקדמים למנהג הפורים שפיל, רובם מאיטליה, אבל זה לא בגלל שהיא איטלקיה, היא מציינת. הנושא שלה הוא כשפורים לא היה קרנבל, ומאחוריי אתם רואים תמונה מהקרנבלים הראשונים של פורים בתל אביב בארץ. קלאודיה, בבקשה. תודה רבה. רגע שאני עושה משהו טכני קודם, שהכנתי... האם כולם רואים את קלאודיה במרכז המסך? הנה, מתנה לרוני, יפה. כן. אוקיי, חכה סקונדה, מינוט כאלה. אוקיי. זהו. אני מתרגשת, ואני מאוד שמחה שרון יחליט להזמין אותי לחגוג את ההוצאה של הספר הזה, וכמובן, מכיוון שאני מתעסקת ביידיש עתיקה, ובמיוחד באיטליה, לא הצלחתי להתאפק, סליחה על ההתרגשות, רגע, אוקיי, לא הצלחתי להתאפק, ואני החלטתי להביא כאן בעצם המקורות הראשונים על היידיש פיל. פעם הראשונה שיש לנו המילה, הביטוי יידיש פיל, זה בעצם בכתב יד, כתב יד שנמצא בבודפשט, שהוא נעתק באיטליה, בוונציה, בין 1553-1554, והמחבר קוראים לו גומברכט פון צ'ברשין. הוא ממש כותב שהוא ראה את השריפות הספרים בוונציה, והוא אמר שהספרים נשרפים, ומזייבגרן זכינמיסט, מתגלגלים בעצם כזבר, כן? והוא רצה, הוא אמר שכמובן באו נשים וביקשו ממנו לכתוב משהו. אז הוא כותב בעצם שני שירים, שיר אחד, או לא באמת, זה לא, או פרוזה מחורזת, כן? שני טקסטים, אחד הוא על חנוכה, ולכן זה הסיפור של יהודית, והשני זה סיפור של אסתר. וכמובן הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא, שהוא עשה בשבילנו הרבה ניסים ונפלאות, ובין היתר, אבל הוא אומר שהוא לא יספר את הכל. נון ור קונס אלס דר צלם, מי יכול לספר כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא בשבילנו? נויר דוס בסט וליחי דר ולם, אני אבחר בהכי טוב שיש. דילי צומחו לחם, אין פורים שפיר צומחו. כדי שאנשים יצריכו, אני אכתוב לכם פורים שפיל. ומדובר כנראה בשיר. ובאמת, הטקסטים הראשונים שאנחנו רואים, הם שירים, היו מונולוגים כנראה, וגם כתבו על זה גם ערכתים, וחונש מרוק, ואבי בוצר, ורוני כהן, והפורים שפיל השני שמופיע, הוא רומן אבירי, כנראה גם מחובר בוונציה, שהוא שרד, כנראה, אנחנו לא בטוחים במהדורה שנייה, שהוא מודפסה בוורונה ב-1594, שקוראים לו פריז ומביאנה. מי המחבר אנחנו לא יודעים, כנראה אליהו בחור, אבל יש על זה קרל, כביכול, אבל גם במבוא של ה... רומן אבירי שהוא באותה ורימה, כן, אופ, סליחה, כן, מזכירים שאליהו בחור, או מי שחיבר את הספר, הוא כתב
הרבה ספרים, יו? פילספורים, כן? ונפונטייש, וגם ביידיש, הרבה ספרים. מכיוון שהוא לא כבר בעולם, הוא אומר מי, ורוורט יצמחנו פורים שפיל, ורשפרוך, ורקלה לידר, ורוורט גנצה ביכר ריימן ונשרייבן, דסיר מתלחן ורט דיצייט ורטרייבן. חוץ מזה שזה כתוב ממש יפה, ואני מקווה ששמעתם את התברימה ואת החרוז, הוא אומר מי יכתוב כבר פורים שפיל, ואוספים של שפרוך, זה סנטנציה ושירים לקלות, ומי יכתוב בשירים, בחרוזים, ומי יביא בעצם ספרים שאיתם אנשים יכלו להעביר את הזמן בצחוקים. אז דבר אחד זה בטוח, גם אצל גומפרקט פון צ'ברשין, וגם אצל אולי אליהו בחור, זה שהיהודים בוונציה ידעו לצחוק. הפורים שפיל כנראה היה גם שיר שאולי פרודי, או אולי מצחיק בלי להיות פרודי, נונסנס, כמו שנראה אחר כך בפורים שפיל ממש שהוא יהיה צורה, בצורה יותר תיאטרלית. אבל בכל זאת, כן, זה, הם ידעו לצחוק. וזהו, אני לא יודעת אם דיברתי יותר מדי, או יותר מדי מעט, אבל אני סיימתי, ואני מאוד שמחה, תודה רבה רוני שהזמנת אותי, וכל הכבוד על הספר שלך, וכל הכבוד על, על כל מה שאתה עושה. תודה. תודה רבה לקלאודיה, זה היה קצר מאוד, יכולת עוד, תענוג לשמוע. טוב, המשתתף הבא הוא דוקטור יאיר ליפשיץ, והוא חוקר תיאטרון יהודי, מרצה בכיר בחוג לאומנות התיאטרון, והוא גם ראש המרכז למורשת היהדות על שם צימבליסטה באוניברסיטת תל אביב. יאיר ידבר על לשחק את המלאק, על נאום התפקידים, על חלוקת התפקידים או הדברים ששמים בפי הגיבורים. והוא ידבר על נאום המסירה של המן בהצגות הפורים שפיל. יאיר, בבקשה. תודה רבה, ואני גם רוצה לקבל, להוסיף לקרדיטים שלי חבר של רוני, אני מבקש... קיבלת, חבר של רוני. לתקן רטרואקטיבית וגם להתהדר בתואר הזה. אז ברכות רוני, זה באמת מאוד משמח ובאמת מתנה לכולנו, וכיף ככה לראות את כל מה שאתה עושה לאורך הדרך. אז... וכהמשך אולי ישיר למה שקלודיה דיברה על הפורים שפיל כשיר לפני שהוא הפך להיות תיאטרון, אני אדבר על הפורים שפיל כתיאטרון, אבל גם קצת על המעברים בין טקסטים כתובים לטקסטים תיאטרליים, ואז אולי זה גם יוביל אותנו אחר כך אל הטקסט הזה של כבודו התכנסנו, שעליו אני לא אדבר, ולראות איך זה ככה אולי חוזר מהתיאטרון אל השירים בחזרה. לבקשתו של רוני, אתם רואים את המצגת, נכון? כך רוני ציין, סיפר לי שבין השאר, עוד לא זכיתי לעיין בספר עצמו באופן מלא, אבל שיש רגע שלם שמאוד מזכיר מה שנקרא בפורים שפיל את נאום המסירה, בהצגות הפורים שפיל, אז אני אדבר קצת על זה כדי להוביל אותנו אולי להמשך הערב, ככל שאנחנו מתקרבים למתנה לפורים עצמה. אז... כפי שקלודיה אומרת, מהפורים שפיל כשיר, כשיר היתולי, הפורים שפיל מתפתח להצגות, הצגות עממיות, קרנבליות, לא מקצועיות, זאת אומרת, לא של תיאטרון מקצועי, אלא של תיאטרון עממי ותיאטרון חובבים, שבו מציגים לרוב כל מיני סיפורי תנך, וכמובן שהפופולרי ביותר הוא מגילת אסתר, זה לא היחיד, אבל הפופולרי ביותר. ואחד מהאלמנטים שחוזרים באופן די מתמיד בהצגות פורים שפיל שונות שאנחנו רואים לכל אורך המאות שבהם פורים שפיל רווח בארצות מזרח אירופה בעיקר, זה מונולוג ארוך של השחקן שמשחק את המן, שנקרא לרוב נאום המסירה, שבו הוא משכנע את אחשוורוש למה שווה להרוג את היהודים. למה כדאי להרוג את היהודים. זה מונולוג שתופס הרבה מקום
בפורים שפיל, וכפי שאני מבין גם בטקסט שלפנינו. לנאום המסירה בפורים שפיל יש מקורות כבר, עוד לפני שאנחנו נכנסים לתיאטרון, יש מקורות כבר בספרות המדרש ובספרות חז"ל. אני הבאתי דוגמה אחת, יש עוד כמה, מתוך מדרש אסתר רבה, שבו, שוב, זה מדרש על הפסוקים שבהם המן אומר לאחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד, לא שווה למלך להניחו, והמדרש ככה מפרק, לוקח כל מילה והופך אותה לנאום נגד יהודים, אז אני אקח דוגמה אחת. דבר אחר, ישנו עם אחד, אמר לי, אני אתרגם מארמית, אמר לו, שיניהן רברבן, השיניים שלהם חזקות, של היהודים, שהם אוכלים ושותים ואומרים עונג שבת, עונג יום טוב, הם כל הזמן אוכלים ושותים, כי עכשיו חג, עכשיו שבת, שהם מכניסים פחת בממונו של עולם, הם יוצרים מינוס, יוצרים אוברדרפט בכלכלה העולמית, ואני אתרגם אולי סימולטנית מארמית, פעם אחת כל שבעה ימים יש להם שבת, פעם אחת כל 30 יום יש להם ראש חודש, בניסן יש להם פסח, בסיוון יש להם עצרת, שבועות, בתשרי ראש השנה והצום הגדול, יום כיפור וחג הצללים, סוכות, אז כל הזמן יש להם חגים, והם לא עובדים כי הם רק אוכלים ושותים כל הזמן, עם השיניים הגדולות שלהם, מה שבגרסה אחרת של זה בתלמוד הבבלי, הם כל הזמן אומרים שי פאי, כן? שבת היום, פסח היום, אני לא צריך לעבוד. אמר לו החשבורוש, כך הם מצווים בתורתם, מה אתה רוצה מהם? זה החגים שלהם. כאילו, החשבורוש מתגלה פה כפלורליסט התרבותי היותר גדול. אמר לו אמן, אילו היו משמרים את מועדיהם ומועדינו, יפה היו עושים. אם הם היו שומרים את המועדים שלהם וגם את המועדים שלנו, זה היה בסדר גמור. שזה כמובן סותר את כל מה שאמר לפני כן, כי הוא התלונן שהם חוגגים יותר מדי, ועכשיו הוא אומר, זה היה בסדר ממהיר חוגגים כפול. אלא שמבזים מועדיך ודתי המלך אינם עושים, שאין משמרים לא קלנדס ולא סטורנליה, חגים רומים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע אתה מפיל עין במועדיהם שלהם, הרי אני מפילך לפניהם, ומוסיפים להם עוד אחד למעלתך, זה ימי הפורים, לא רק שאתה מתלונן לחגים, נוסיף עוד חג. זה העונש של המן, שעל נוסף חג הפורים ללוח השנה היום. אז זה דוגמה אחת לקטע שמופיע בכל מיני רגעים שבהם כבר אצל חז"ל הם מפתחים את הנאום הזה של המן כדי להתלונן על היהודים, ותמיד יש איזו שאלה אפילו בטקסטים האלה עד כמה הם בעצם משקפים איזה שיח אנטי-יהודי, או מה שהיום נקרא אנטישמי, נגד היהודים, והם פשוט ככה מצטטים טענות אנטי-יהודיות שאנחנו מכירים מהספרות הרומית, נגיד, של תקופתם בהקשרים אחרים, או עד כמה זה הזדמנות עבורם לצחוק גם על עצמם. זאת אומרת, כשהם אומרים, השיניים יש להם גדולות, והם שותים ואומרים, עונג שבת, עונג יום טוב, עד כמה זה הזדמנות גם בתוך הטקסט הזה, להסתכל על עצמם מעין חיצונית, ולצחוק על הקהילה שלהם, דרך העיניים של המן. זה לא חד משמעי כל כך בטקסטים האלה, אבל אני רוצה לפתוח את האפשרות הזאת בשביל ההמשך. המקום שבו בספרות של העת העתיקה המונולוג הזה הוא הכי מפותח, זה מה שנקרא התרגום השני למגילת אסתר, תרגום שהוא לא בדיוק תרגום, אלא בתוך התרגום מאבד הרבה מאוד פרשנויות והרבה מאוד אגדות ומדרשים, כנראה מהמאה השמינית לספירה, ששם יש טקסט ארוך, שבו המן עובר חג וככה מסביר למה צוחק או מתלונן על היהודים סביב כל אחד מהחגים שלהם. זה קטע מאוד מאוד מפותח בתוך התרגום השני. כך שכבר במסורת הטקסטואלית היהודית, עוד לפני שאנחנו מגיעים לתיאטרון, יש לנו את הבסיס ואת הניצנים למה שאנחנו נקרא נאום המסירה, וכשאנחנו מגיעים אל הפורים שביל עצמו, קופץ עכשיו קדימה, כל הטקסטים האלה יהיו, היידיש שלי כל כך לא טובה שאני לא הולך להתחרות פה, לא בקלאודיה, לא ברוני, לא באף אחד, אז אני ברשותכם קורא את זה בעברית, מתוך התרגום של אהובה בלקין, ספרה על הפורים שביל. הרגע הזה הופך להיות רגע ארוך, שבו שחקן יהודי מגלם את המן, עומד על הבמה, ונכנס לעומק אל תוך כן, שנאת יהודים. עכשיו, הפורים שפיל, מתוקף היותו טקסט קרנבלי וטקסט עממי, הוא גם טקסט
הרבה פעמים וולגרי, הרבה פעמים בוטה, הוא יגיד דברים יותר חריפים ממה שהמדרשים יגידו, ואני אקח כמה דוגמאות, אני חסכתי את הבוטות שבהן עליהם אני אולי אגיד משהו בעל פה, אבל רק ככה לקבל אבל את התחושה, כי התחושה היא, אני אגיד, הרבה יותר קשה באיזשהו אופן. אז זה מתוך אחד הפורום שפיל המוקדמים ששרדו לנו מתוך המאה ה-17, שוב בתרגום לעברית, המן אומר לאחשוורוש, על עם גנב ורמאי אני רוצה להתלונן, העם הזה בארצך מפוזר ומפורד, לכל הרמאויות הם תמיד מוכנים, המלך שואל מי הם, והמן, אולי ככה אפילו עושים לו קצת לדימויים, יהודי משה, חיה נימולה, קוראים להם עברים, בכל הרמאויות הם מאומנים טוב מאוד, ובגרסה אחרת מהמאה ה-18, דברים מאוד דומים, יהודי משה נימולים, עברים פרועים, הפצתם אותם בארצותיכם, לכל הנבלויות, זנות וגנבה הם מוכנים מיד. כן, אז גם הדגש הזה על, על ברית המילה, גם קודם, החיה הנימולה, העברים הפרועים, הדימויים הם דימויים חריפים, ומהרגע הזה, בפורים שפילים השונים ששרדו לנו, באמת המן נכנס למונולוג ארוך, שבו קצת בדומה לתרגום שני, הוא עובר חג-חג, ומשבת אל עבר החגים, ומראה איך היהודים, כן, את החיים היהודים באופן מאוד מאוד פרודי, הנה ממש רק דוגמה אחת, מפורים שפיל אחר, מיד כשממשמש ובא ניסן, היהודים העלובים מתחילים לנקות, לשוק הם רצים, וכך סירים חדשים וקדים חדשים הם קונים, את כל המים שואבים, בד לבן פורסים ומכסים, את מצותיהם החמוצות מאופשות בלי מלח ובלי ביצה עופים. כאשר שוב, מצד אחד, ופה אני חושב שזה אפילו עוד יותר חריף, מאשר במדרש, אפשר להגיד אוקיי, זה בדיחות על יהודים, אבל זה גם הזדמנות ליהודים להודות בזה שמצות זה לא כיף גדול. זאת אומרת, לקחת את המבט האנטי-יהודי עליהם, לקחת את הדמות הזו של המן, ולצחוק על עצמם, כי זה לא, הדימוי כאן, שוב, יש רגע מאוד, מאוד, שוב, אנחנו נקרא להם אנטישמים, זה לא בהכרח מאוד אנטישמי, אבל זה הזדמנות של היהודי לצחוק על עצמו על השגה של הניקיון ערב פסח, ועל כך שכל המאמץ הזה הוא בסוף בשביל לאכול מצות לא טעימות, זאת אומרת, ולקחת את המבט החיצוני הזה כדי לצחוק על עצמם. אז כאן זה נחמד ונעים, כאמור יש רגעים שזה הרבה פחות נעים, יש תיאור ארוך באחד מנאומי המסירה, שאולי באמת בעיניי הטקסט הבוטה ביותר של בפורים שפיל שאני מכיר, שבו המן מתאר את המקווה, נשים יהודיות טובלות במקווה, ואיך הן דוחפות אחת את השנייה, כי הן כולם רוצות לחזור ולשכב עם בעליהן, והפנטזיות שיש להן על הלילה שיהיה להן עם הבעל, טקסט מאוד מאוד חריף, גם ביחס שלו לנשים וגם ביחס שלו ליהודים, הוא לא נעים לקריאה מכל כיוון, כי במובן הזה הפורים שפיל מוכן ללכת למקומות מאוד אפלים באופן שבו הוא מתאר את צנעת היהודים. באותו טקסט שקראנו עכשיו, ככה מסתיים המונולוג, המסירת המן, הנה הם בני ישראל, הנה הם הבלויים, הנה הם הירועים, הנה הם מוכי הספחת, אלה שזולג הפעם, הנה הם בתותבות שיניהם, הנה הם נושאי שברם, ואלה הם שתרומות ומיסים אינם משלמים, את חיינו המאמללים, דימויים קשים. ואני חושב שבתוך החגיגה הפורים שפילית, בתוך הקרנבל הפורימי, במשחקי התפקידים שהפורים שפיל מייצר, הוא בין השאר נותן איזושהי הזדמנות לשחק את המן. לשחק את המן ולהגיד, אני אנסח את זה ככה, מה שקורה במעבר נראה לי מטקסטים, כמו מה שראינו במדרשים לפורים שפיל, זה המעבר מטקסט כתוב לתיאטרון, שבו אנחנו לא רק כותבים את מה אומרים עלינו, אלא עומד שחקן יהודי וביידיש אומר את כל, מגלם את הדמות הזאת ואומר בפיו מול קהל יהודי את כל מה שאומרים עלינו. זו הזדמנות מצד אחד אולי לצחוק על עצמנו מבחוץ, זו הזדמנות אולי ללכת עד הסוף עם האנטישמיות וככה להשתחרר ממנה, לאו דווקא על ידי זה להגיד אנחנו לא כאלה, אלא להפך לגלם את זה עד הסוף וכך להשתחרר מזה. ואולי באופן עמוק, וזה המקור לכותרת של ההרצאה הקצרה הזאת, זה הזדמנות לגלם בגוף אחד את מה ש... התלמוד מצווה לעשות בפורים, וזה עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, לערבב את הגבולות ואת ההבחנות בין המן למרדכי. אז לרוב צריך לעשות את זה על ידי השתקרות,
אבל הפורים שמציע אולי עוד דרך, שהיא שחקן יהודי שהופך להיות אמן, מדבר במילותיו את אמן, באופן הקיצוני ביותר, החריף ביותר, הבוטה ביותר שאפשר לדמיין, ובעצם בגוף אחד אנחנו לא יודעים, הוא מרדכי, הוא אמן, הוא המלאק או יהודי. והמשחקיות הזאת, המימד המשחקי של התיאטרון, מאפשר אולי להגיע לערבוב זהויות והתפקידים הפורים. אז עד כאן, ואולי אני כן ערכתי יותר מדי, אז אני מתנצל, ושוב ברכות רוני ומזל טוב על ההישג הזה. תודה רבה יאיר, אתה לא ערכת, להפך, אתה יכולת עוד, זה היה מרתק. מעניין העניין שאנחנו יכולים לשים על עצמנו מסכה, ולקלל את עצמנו ולהגיד, לומר את כל הדברים שלא היינו מעיזים לומר, או אם היינו שומעים אותם מפיגועים, היינו צועקים גבלת. ובדיוק זה מביא אותנו לקטע הבא, להופעת בכורה עולמית בזום, של גל קליין, שרוני, וכיוון שהוא חבר של רוני, רוני ביקש ממנו להלחין דווקא את השיר של המן. והפרט המעניין בספר הזה של המתנה לפורים הוא, הבקשה של המחבר האלמוני, שישירו אותו, הוא פשוט רצה שישירו, בקול גדול, ישירו יצעקו, למרות שחלק גדול מהמתנה לפורים הזו, היא שירו של המן הרשע, נדמה לי 40% אמר רוני. והשיר של המן הרשע האנטישמי, מונה את כל מה שרע ביהודים בכלל, וביהודיות בפרט. נשים יהודיות, טוען שם המן, נוהגות לישון עד מאוחר. הן אפילו לא חולמות להתעורר לפני 10 בבוקר, וגם אז כשהן מתעוררות, הן לא עושות כלום, כי הן הרי לא הולכות ללמוד. מה הן כן עושות? הן עומדות בפתחי הבתים, ומדברות ומלהגות ומרחלות כל הזמן, והעיקר, שעתיים ביום לפחות, הן מתעסקות בתסרוקת שלהן. גל קליין, בבחורה עולמית, בשירו קטע, מתוך שירו של המן. המלווה, זוגתו, טל אבן צור. גל וטל, בבקשה. תודה רבה. כמה מילים על תהליך היצירה? באמת שאמרתי לעצמי בלב, רוני, מה אתה רוצה ומאיפה נפלת עליי? איך אני ניגש לכזה טקסט? איך אני כאילו שר משהו כל כך נבזי על בנות ישראל? הצנועות והחסודות כפי שאני מכיר. ואז התיישבתי לפסנתר פעם פעמיים, בהתחלה הלכתי לכיוונים מאוד מאוד קלייזמרים וכל מיני כאלה, ואתם הולכים לשמוע בלוז. וכאילו הבלוז הוא כאילו, החלתי להתחבר עם אנשים שמבקים את מר נפשם, ואיפשהו הרגשתי מהטקסט הזה, שיש פה מישהו שכאילו מוציא כאילו לכלוך, בוא נקרא לזה, בשפה לא פורמלית כאלה לספר אקדמי. אבל הרגשתי מין, צריך להוציא את זה. וכאילו הדרך היחידה לפרוק את זה, זה אולי באמצעות בלוז. אין ספק שהרגע המכונן בחזרה היה אתמול בערב, שפשוט טל לא יכלה לשמוע יותר את החרוזים. כמו, אני אגיד לכם, זה מצחיק. בבית האחרון, ונדו מנדו, תירה. לא שומעים אותך ברור, גל. אז למה לא אמרתם? הכל מההתחלה? תגיד, שירימו ידיים. מי רוצה שהוא יתחיל? שומעים יותר טוב? כן, שומעים יותר טוב. נו, חבל, הייתם נורא... וגם מקודם לא שמעו אותי? טוב. קיצור, אמרתי, בלוז, בחרתי בבלוז כדרך להביע את התסכול של מי שכתב את הטקסט החביב הזה על בנות ישראל. סיפרתי על תהליך החזרה שבאיזשהו שלב טל לא יכלה לשמוע יותר את החרוזים, ופשוט היה פה מאוד מצחיק, והקשה להתרכז. ואני מקדיש את זה באהבה רבה לרוני, שאנחנו כבר מכירים עשור מאז הזומר פרוגרם של 2012. ושם גילינו הרבה צדדים לא רק יידישיסטים, אלא גם קרחניסטים ומוזיקליים. אז באהבה רבה לרוני, ובהצלחה.
דרך של מי שווייבס לייט הרבה אויך גרויסה ברהם צוגי קייט עם וינטר אין דם גרסטר קלט ורדם זי עם וסר גשטלט אין טל מוסנגו איבלפט און קוסט נוח פיל גן Jedoch verblengen sie Groden, Staat und Hinmute. Selbiges kostet unser Geld und Lute. Zu morgens geht der Mann in der Watte, Das tut ihm in Gräuse schade, denn die Frau hat einen langen Schleif. Vor 10 Uhr steht sie nicht auf, da setzt sich auf Orlandstuhl das ganze Jahr in kein Schuh. Hey! Dennoch geht sie im Kräume hinaus. Und leg die Hand im Schoen. Was ist nicht das in Zustand, wenn der Fluss ausgeht durch der Hand? Alles, was sie hat in der Klippe, macht sie mit dem Ball bei Skippe. Sie kann mit viel Wasser trägen, denn sie hat keinen Richter und keinen Kläger. Hey. Sie größe Heustochter, tut sich ihn nicht mehr liere. Oi, weil sie sich lasst zwei Schuh frisieren. Da geht er ein großes Stück Holz, fühlt sich sehr stolz. Aber es ist kein Handel und Wandel, Handel und Wandel, klagt ein Hot und Atlasmandel, Atlasmandel, stellt sich an die Tiere und tut von aller Sinire. Sie tut von allerlei Schmussen. Oi, wat, tief dach Pia Eison. Sie stellt sich auf die Tiere und die Griste Riere und Halsschmiere, die Eltern mach sie fahr. Sie lüßt Chumisch und Meneures am Maur. Wenn die Schöne verwendet sein Ruki, reger reger dabei, dass er tut fief. Wenn er schon verwendet sein Ruki, tut die wieder zum Fenster ein und skucke. אנחנו מגיעים לחלק האחרון בשיר, זהו יהיה פזמון אחרון, אנחנו מקדישים לכולם, אסך הנועה. גהב זי זכבי צו שמן, אוי גדוילה בסולה המבילי דזימה, השיינם הרצי קרדן.
תודה רבה, תודה לגל ולטל, ובאותה רוח שתחת המסכה של פורים מותר להגיד הכל, מותר להתיר את כל החרצובות. לפני שאני אפנה לאביב הטל, אני הייתי רוצה לקרוא לכם דווקא עוד אפשרות אחת, מה שעשה איציק מנגר, בדיוק כמו אותו מחבר אלמוני של המתנה לפורים, איציק מנגר, כמאה שנה אחריו, מכניס דמות חדשה לכל הסיפור. פסטריגוסה, שוליית חייטים קטן, שמאוהב באסתר המלכה, אבל מרדכי כמובן מסרסר אותה לאחשוורוש. הבחורצ'יק פסטריגוסה מנסה להתנקש בחיי המלך, הוא מאוהב המסכן, הוא נתפס כמובן, ומוצא להורג. וכמעט בסוף המגילה של איציק מנגר, ישנו שיר שמשום מה לא נותנים לו הרבה תשומת לב, ולדעתי הוא בדיוק באותה רוח שאנחנו מדברים עליה, של לתת פנים אחרות, או לתת מתוך גרונם של דמויות אחרות, את האמת, או האמת לפחות של אותן דמויות. במקרה זה השיר נקרא דיאלגיה פון פסטריגוסס מאמה, שיר הקינה של אמו של פסטריגוסה, שבוצע בזמנו, אבל משום מה לא נכנס לתקליט המפורסם שאתם רואים מאחוריי של המגילה, בוצע על ידי ליליאן לוקס, אשתו של פסח כבורנשטיין, אמו של מייק בורנשטיין, ואני זוכר את זה כבחור צעיר, ראיתי את הצגה ובקטע הזה סמרו שערותיי. ישבה ליליאן לוקס על הבמה ושרה שיר עם נר נשמה. היא מדליקה נר נשמה והיא מתחילה לשיר. אני אקרא את המילים. היור אישו עם פרפלויגן, צייט פסטריגוסר איז נשדו. כבר עברה שנה מאז, או אף על השנה, מאשר פסטריגוסה איננו. ונשיין נוחלץ דשטרן, ועדיין נוצצים הכוכבים, או יפמירה, דר אלטר קרו. עליי, העורב, או במקרה זה, העורבה הזקנה. ארשטנכט נסדוס גבזן, זה היה הרי רק אתמול, וימנות מיינקינד גפיר צודר תליה. רק אתמול זה היה, הובילו את ילדי לתלייה, גקייט תינקייטן אשטיין וולטוס גריות. אסור בשלשלאות, אבן הייתה מזדעזעת. ויאר, אינדרלץ את הרגע, כשהוא ברגע האחרון, נוח אסתר סנומן דרמון, עדיין הזכיר את שמה של אסתר. אבלט דף מן אויספור, צריך לנסוע בעולם כולו ולחפש, צוגפינן עזיין ברילנט, לנסות למצוא יהלום שכזה. אבל תחמנו יספורם, ונשקפינן, נאים. אז אתה ירר זין, אפשר לנסוע בכל העולם, ולא למצוא לו, בן יקר כזה, ופסטריגוסה איז גבין, כמו שפסטריגוסה היה. גבין או איתת אין הימל, גבין ונשוי משדו, היה או איתת בשמיים, היה ואיננו עוד, ונשיינן נוחלץ דשטרן, או יפמירה, ועדיין נוצצים בבועקים הכוכבים עליי, דר אלטר קרו, העורבה הזקנה. אבי זה פרווה דמפירם דמלכי, העיקר שהיא מכינה את פורים, אז אביסטן פירם אופיר, שיהיה לה לה פורים שחור, או יפיר ונו יפוותר מורדכי, דר שטדלן, דן גביר. עליה ועל דוד מרדכי, השטדלן, הגביר. היור ראשון פרפלויג, צייט פסטריגוסה איז נשדו. כבר עברה שנה, מה שפסטריגוסה איננו. ונשיין נוחלץ נשטרן, ועוד זורחים הכוכבים, או יפמיר, דר אלטר קרו. עליי, האהובה הזקנה. שיר נפלא. אבל שימו לב להיפוך התפקידים. פטר מרדכי, אותו מרדכי שמוצג בתחילת המגילה של איציק מנגר כצדיק גדול,
לעומת המן דרוש דרלטיק, פה הוא הופך להיות פתאום השטדלנר גביר, והכללות האלה שהיא מטילה על ראש פורים, על ראש אסתר, אומרות לנו שלפורים יש כל מיני פנים, פנים רבות למשחק לפורים שפי. וזה בדיוק יהיה גם הנושא של אביבה טל, שהיא מרצה במחלקה לספרות עם ישראל, באוניברסיטת בר אילן, מחקריה עוסקים בשירת יידיש במאה ה-20, כתיבה של משוררות יידיש, וגם בעבודות של הקלסיקאים, מנדלה ושולם עליכם, והיא גם יועצת אקדמית של סדרות יידיש בבית התפוצות, שעכשיו שינה את שמו למוזיאון אנו. אביבה תדבר על המן הרשע במגילה של איציק מנגר, דר רדקטר ווס הקטה צ'ייניק הקטר. אביבה, בבקשה. תודה. שומעים אותי? כן. טוב. ובכן, קודם כל לרוני, אני מוכרחה לומר שאתה נהנה מכל העולמות. בזמנו, כשכולנו כתבנו דוקטורטים, אמרו לנו שאנחנו צריכים לכתוב על נושא שאהוב עלינו מאוד. והנה רוני לא רק כותב על נושא שאהוב עליו, אלא הוא גם עוסק בטקסטים מצחיקים להפליא. זאת אומרת, לא רק שהוא נהנה, אלא גם צוחק בכל פה. ואני שמחה שהוא נותן לנו ליהנות יחד איתו במתנה הנפלאה הזאת לפורים. אז רוני, תודה לך. ומה שאני רוצה לומר לגבי המגילה של איציק מנגר, קודם כל, איציק מנגר היה תלמיד של ספרות, והוא קרא את כל המדרשים, וגם הכיר את כל הגרסאות של הפורים שפיל מרחבי מזרח אירופה. אי לכך, כאשר הוא בא לכתוב בשנת 1936 את הפורים שפיל שלו, הוא החליט לעשות אותו לפורים שפיל האולטימטיבי, כולל הכל. מכיוון שכמו סופרים אחרים במרכז הספרותי בוורשה, היא שושן במגילה שלו, מנגר מרגיש שצרה גדולה עומדת להתחולל על היהודים. ולכן הוא מזדרז והייתי אומרת מציב גלעד לפורים שפיל באירופה ומסורתם הארוכה מאוד. אבל מנגר הוא מנגר, הוא לא רק עוסק בהיסטוריה, אלא הוא מאוד עוסק בהווה, בהווה המסוכן, אחרי שהיטלר כבר עלה לשלטון, ההתקפות האנטישמיות, בעיתונות פולין והפוגרומים שנערכים אצל יהודי פולין, כמובן סוציאליזם הבוער בעצמותיו, ומנגר משתמש בהרבה אנכרוניזמים היסטוריים כדי להפוך את המגילה שלו למגילה של ימיו, העוסקת בין השאר לא רק בבעיות החברתיות של היהודים, לא רק במסורת המשכילית שהיא נגד השידוכים שהיו משדכים נערות צעירות עם גברים שהתאימו בעיני הוריהן, כפי שהוא ירש מאביו, החיית הלל מנגר, אלא הוא מדבר גם על ההווה, על חוסר הנחת הסוציאליסטי, על ההפגנות, על הפוגרומים,
וכמובן על ההשמצות על היהודים שמופיעות בעיתונות הפולנית. את העיתונות הפולנית מייצג למרבה הפלא הטיפש שבבני המן, לפי המסורת שלנו, וייזאטה, שמוציא עיתון ששמו נארי שבלטר. וייזאטה הוא האורך של העיתון הזה, אבל המן המסכסך, הרחלן, הארמומי הנחלולי, הוא זה שמכתיב לוייזאטה את המאמרים. וייזאטה יושב ומקיש על מכונת הכתיבה במערכת של נארי שבלטר את דבריו של המן נגד עם ישראל. דבר אחד. דבר שני, המתח שבין יהודים ולא יהודים, כפי שמתבטא בהיסטוריה הארוכה של יהדות פולין, גם את הנושא הזה לוקח מנגר לקיצוניות, ומראה לנו בעיית נישואים שהייתה מאוד מרכזית ומופיעה גם בתוך סיפורי פרץ שהיה האור הגדול של המרכז הספרותי בוורשה, והוא החתונה בין נערות יהודיות ללא יהודים. לוקח מנגר, מקטין במידה רבה את נאום המסירה של המן, ועל חשבונו מגדיל את הפן האירוטי, כפי שהוא מראה אותו, האשמעות חוצה אצלו את הדת היהודית והדת הנוצרית. היא קיימת לכל אורך המגילה שלו אצל גברים מבוגרים. מי שנושא את דגל האהבה האמיתית הוא פסטריגוסי, שוליית החייטים, המחזר אחרי אסתר, ואהבתו היא אהבה רומנטית, המתבטאת במשלוח אגרות עם הציפורים, במשלוח תבסת הזהב אל אהובתו, בשבועות שבלעדיה חייו אינם חיים והוא התאבד. ולא רק זאת, אלא הוא מקצין את הרומנטיקה הזאת, ואומר שגם אחרי המוות, הוא לא יוכל לנוח, אלא ילך ויחפש אחריה. המוטיב הזה מוצא מנגר בתוך הספרות הרומנטית האירופאית, הגרמנית והאנגלית, כמו אגב את נאום הפרידה של ושתי, המזכיר במידה רבה את נאומי הפרידה של נשותיו של המלך הנרי השמיני, לפני שהן עלו לגרדום. הנאום הזה אצל מנגר הוא מאוד מרכזי, ומנגר לא רק מראה את הפואטיקה הרב-לאומית שמשפיעה עליו ועל הפורים שפיל המסורתי, אלא יש לו גם משהו להגיד לגבי העניין של יחסי גברים נשים. ובכן, כל הגברים במגילה של מנגר מתייחסים אל נשים כאל חפצים. הם קוראים לנשים נקבה.
מרדכי אגב, כדי שאסתר תמצא חן בעיני המלך אחשוורוש הזקן, קוראת ברית עם השטן, לא פחות. ומה עושה השטן לפי המסורת הנוצרית? הוא מנסה לגרום לאלה הקורטים איתו ברית לפתות ולהתפתות. וגם כאן תוכניתו של מרדכי היא לעזור לשטן בעבודת הפיתוי שלו. המגילה נפתחת בתמונת השיקסה האולטימטיבית הלא היוושתי. צמותיה בלונדיניות וארוכות, עיניה זוהרות וגוון אורה לבן ומבהיק. עכשיו בפתיחה הזאת שוושתי נכנסת אל תוך המגילה, ושתי יושבת בכותונת לילה. אנחנו מבינים שהיא הפתיינית, הפלרטטנית, מפלרטטת אפילו עם האוויר ועם קרן האור. וקרן האור הזאת, החודרת אל תוך הכותונת שלה, ומלטפת את כל גופה, וחודרת אליה, מזכירה לנו את הפסל המפורסם של תרזה, האקסטזה של תרזה, של ברניני, שקרן האור חודרת את גופה. אני מוכרחה לומר שכמעט כל גיבורי המגילה מסתובבים בכותונת על הבמה. אף אחד כמעט לא לובש בגדים. המלך עומד עם הגטקס. המן מסתובב בבית בלי מכנסיים, וצריך להגיד, לבשתי דרלנד מרדי הויז מהר, תביא לי את המכנסיים כדי שאני אוכל, כדי שאני אוכל לצאת ולהיות תקיף בחיזור שלי אחרי אסתר. מאוחר יותר, אחשוורוש ואסתר שוכבים במיטה, ואסתר מדקדקת אותו. כל הסצנה הזאת, כמובן עם רגליים המוגזמות של אחשוורוש, שמי מאיתנו שראה את הצגה הנפלאה בחמה, זוכר את כפות הרגליים הענקיות של אחשוורוש, מובילה לסצנה של יחסי מין, אומר המלך, אוי, אסתרקה, איך בגר. זאת אומרת, אני משתוקק. ובכלל, ביטויי האירוטיקה בתוך המגילה של מנגר הם גדולים ומוגזמים ביותר. גם מרדכי, שהוא כביכול צדיק גדול ולמדן וחטא לא דבק בו, הוא זה שמוביל את מוטיב הפיתוי בתוך המגילה. ובכן, נכון שבתוך המגילה, מאז ומתמיד הייתה קיימת האירוטיקה, מאותו רגע שאחשוורוש במדרש, מצווה על מה הלבשתי להופיע עירומה לפניו. אבל מנגר, הייתי אומרת, מפתח את העניין הזה, וממש זורק לנו, לקוראים, בעיניים, את העובדה שכולם מתרכזים בחלק התחתון של גופם. הייתי אומרת שהתאווה המינית שמודגשת כל כך, עונה גם
לבימוי של שמואל בונים את ההצגה של המגילה בחמה. בונים ברעיון שהוא נתן אמר שמה שהנחה אותו בבימוי הייתה המסורת, הייתה המסורת של הקומדיה דל ארטה. וכידוע, המוטיב העיקרי של הקומדיה דל ארטה הוא שגבר אשמאי זקן, שהוא אפוטרופוס או דוד של נערה צעירה ונחשקת, מבקש להינשא לה, והצעירים בתוך הקומדיה דל ארטה משביטים את שמחתו ולא מאפשרים את השידוך הלא מתאים הזה. כאן לצערי הצעירים נוחלים מפלה ניצחת, האשמאים מנצחים. הייתי אומרת שזאת גם הערה טקסטואלית של מנגר על מסורת הקומדיה דל ארטה שהוא הכיר אותה היטב. ובזה אני אסיים, אני עוד יכולה להגיד המון דברים. חברים של רוני, שמחתי לדבר בקרבכם, והיה לי נעים לבלות אתכם את הזמן הזה, ואתה נותר רק לאחל הצלחה לספר המקסים, מתנה לפורים, שיהיה מתנה בהרבה מאוד בתים. כל תודה, טוב. תודה, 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 תיירי אביבה. ועכשיו, לפני שנשמע את רוני עצמו לסיום, תזכורת קטנה, אתם יכולים לרכוש לעצמכם את המתנה לפורים הזו במחיר כמעט סמלי, בלינק שנמצא בשורת הצ'אט כאן. רוני לה, מה נגיד ומה נדבר? בבקשה, תודות או כל מה שיש לך, או איפה מהארץ, תגיד. אוקיי, טוב, שלום לכולם. נראה לי שבגלובוס הזהב אני כבר לא אזכה, אז אני אנצל את ההזדמנות הזאת למין רשימת תודות כזאת שהכנתי, ואז אני אגיד ממש כמה מילים קצרות. אז, גם הכנת איזה מצגת. כן, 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 מילים קצרות ומצגת, אבל לא אמרתי מצגת, okay. כדי שאנשים לא ייבעלו. טוב. זה באמת יהיה קצר. אז דבר ראשון, אני חייב להודות לאנשים שבאמת בזכותם הספרון הזה יצא, לבית לייביק וכמובן לדניאל גלאי, כן, יושב ראש בית לייביק, שבלי התמיכה, זאת אומרת, לא רק הכלכלית, אלא המורלית, ושגם דחף במידה רבה את היוזמה, אז הדבר הזה באמת לא היה רואה אור. וגם לכל מי שעובד בבית לייביק, לשירה שעכשיו עומד פה מאחורי הקלעים, נראה לי שהיא מסתתרת מאחורי תמונה של בית לייביק, אבל היא פה, והיא עושה עבודה נהדרת בעצם שכל הדבר הזה יעבוד כמו שצריך, ובהקשר של ההוצאה לאור, ללאוניד רחמן שעשה את כל העימוד והבאה לדפוס. בנוסף, אני רוצה להודות לרשות הלאומית ליידיש, שתמכו כלכלית בפרויקט. תודה עצומה לטדי גולדנברג, שבעצם יאר את כל הספר הזה, הנה הוא פה. נועה, ואני חושב שאחד הדברים הכי מרגשים ומגניבים בספר זה בעצם הציורים שלו, ואני כל כך שמח שהוא יצטרף לפרויקט הזה. בנוגע לעבודה עצמה, לטקסטים, אז אני חייב להודות לקלאודיה רוזנצוויג, שהיא לא מרשה, היא מתעקשת שנציג אותה כמו שהצגנו אותה, אבל מיותר לציין שהיא עשתה עוד כל כך הרבה יותר ועזרה עם החומרים האלה, ולטוב הרשתיק דוידזון, שישבה ועזרה איתי עם מילים קשות, ואני חושב שנפגשנו פעמיים, שלוש בסגרים, וקראנו את הטקסט ביחד, והרבה דברים בעצם הסתדרו לי אחרי העבודה איתה. תודה ענקית לפרופסור ג'רמי כהן, שהוא המנחה שלי בדוקטורט, מלווה אותי בצעדים הראשונים מאוד שלי דרכי האקדמית, ואני מאוד מאוד שמח שהוא גם נמצא פה היום. תודה לרון לסרי, החבר הטוב שלי, החבר הטוב מאוד שלי, שלמעשה הציע את הרעיון להוציא איזושהי מהדורה של אחד מהטקסטים האלה, ולגאול אותם מכתב העת, תיקייה של דברים שנמצאים אצל רוני על המחשב, והוא לא עושה איתם כלום.
ולבסוף בהקשר הזה תודה, ואת הכי גדולה מכולם, לזלטה, שיושבת פה בחדר, כן, זוגתי, שתומכת בי בכל דבר, והסכימה לסבול את כל הקשקושים שלי, גם על העבודה לדוקטורט, גם על העבודה לספרון, זאת אומרת, זה לא הסכימה, היא מסכימה עדיין, כי זה עדיין לא נגמר, ובמיוחד בשנה, באמת לא פשוטה לאף אחד, ולא רק שלא הייתי יכול לעשות את העבודה, גם לא הייתי יכול לשמור על השפיות בלעדיה, אז תודה רבה, ובנוגע לאירוע עצמו, אז תודה לכל הדוברים והמשתתפים, לאביב וטל, יאיר ליפשיץ, ועוד פעם לקלאודיה, לגל קליין, שהסכים לענות לבקשה הממש מציקה שלי, ולהלחין חלק מהשיר, ואני בטוח שככה בדיוק המחבר של מתנה לפורים רצה שהשיר הזה יישמע, זאת אומרת לגמרי היסטוריקלי אקיורייט ונהדר בלי שום קשר, ולאריה, לאריה יאס שהנחה, וגם היה שותף מלא לארגון האירוע, וארגנו ביחד עוד אירועים נוספים, ובאמת תמיד כיף לארגן. נארגן, עוד נארגן. נארגן, בסדר, זה לא איום. טוב, עכשיו מצגת ממש ממש קצרה, אני מבטיח. רואים אותה, נכון? כן. כן. המצגת היא, אני אקרא עכשיו את כל לא, לא. זה באמת ממש ממש קצר. אז דבר ראשון, מתנה לפורים. מה זה בכלל? נעים מאוד. זה מתנה לפורים. זה בעצם כתב היד, כתב יד שנשמר בעותק אחד בלבד. אריה נתן את השם שלו בהתחלה, הוא באמת ממוספר. כתב יד של 18 עמודים, כתובים פחות או יותר ככה, כתיבה אשכנזית של המאה ה-19, זה העמוד הראשון, ואני חושב שאנחנו לא צריכים להיות קוראים, אנחנו לא צריכים להיות חוקרי יידיש, אנחנו רק צריכים לקרוא קצת עברית כדי לראות שיש שתי מילים מרכזיות שלא מופיעות בכלל בעמוד הזה, והן, אני אגלה לכם, מתנה לפורים. כן, המילים האלה לא מופיעות בשום מקום בטקסט, למה הטקסט הזה נקרא ככה? אין לי מושג, אבל זה השם שבעצם אותו מקטלג, כנראה המקטלג העייף של הקטלוג הזה הוסיף לכתב היד, הוא קנה אותו מתנה לפורים, והשם הזה כל כך יפה, ובגלל שלשיר אין אף כותרת אחרת, אז זה השם שנתתי לו. השיר הזה קוטלג במקור כפרודיה, פרודיה לפורים, למי שלא יודע, חג פורים זה חג שבמשך מאות שנים, בעצם החל מהמאה ה-12 פחות או יותר, היווה איזשהו בסיס ליצירה של כל מיני יצירות פרודיות שמבוססות על כתבי הקודש, בין אם זה פיוטים, בין אם זה התלמוד, בין אם זה התנ"ך, אבל מדברות על כמה כיף להשתכר בפורים. המסורת הזאת באה לידי ביטוי בהתחלה בעברית ובערבית, אחר כך היא גם ביידיש. הטקסט הזה הוא ללא ספק לא פרודיה. מה יש לנו פה אם אין לנו פרודיה? יש לנו בעצם שיר על מגילת אסתר, ואנחנו יודעים שיש לנו מסורת ארוכה של שירים על מגילת אסתר. קלאודיה הציגה את זה בהתחלה. אני חייב לציין אגב שכן, כל העניין הזה של לעשות אירוע השקה זאת הרי מזימה, כן? זאת אומרת, אני פשוט יכול לא לעשות כלום, ולשמוע אנשים הרבה יותר חכמים ממני עושים דברים שמעניינים אותי. אז קלאודיה באמת הציגה בהתחלה את המסורת הזאת, שהפעם הראשונה שהמושגים כמו פורים שירים מופיעים, זה באמת בשירים ארוכים על מגילת אסתר, וגם הטקסט הזה שלפנינו בעצם מנסה לספר את כל סיפור מגילת אסתר, מההתחלה ועד הסוף, ומה שמעניין זה שהמחבר של הטקסט הזה מונה, מזכיר באיזשהו מקום בתוך הטקסט, שקריאה בכל רם של שירים על המגילה היא חלק מהמנהגים של החג שהוא מכיר. זה כמובן במסגרת הנאום האנטישמי, היום והנורא של המן, על כל המנהגים של היהודים, במסגרת הנאום הזה הוא בעצם סוקר, כמו שהזכיר יאיר קודם, אז גם במתנה לפורים הוא בעצם סוקר את כל מנהגי החג, וביניהם גם את מנהגי חג הפורים שהיהודים מקיימים, ואז הוא כותב כך, ויפן אלה ויין ונמיד, ונזינגן אויך אין מגיל אליד, כן, הם שותים יין ומיד, ושרים ביחד שיר של המגילה. אתם יכולים להגיד שאולי המחבר הזה רוצה קצת להרים לעצמו, כן, רוצה למקם את השיר שלו באיזשהו מקום, אבל כנראה שיש פה גם כן איזשהו הדהוד למסורת שממשיכה גם בתקופה שלו, במאה ה-19, ואני עוד שנייה אסביר למה זאת המאה ה-19. ובנוסף לכך,
הוא רוצה, הוא נותן ממש הנחיות בתחילת השיר, שאת השיר הזה שהוא כתב, השיר הארוך הזה, הוא רוצה שישירו. וזה, אלו השורות שאריה קרא בהתחלה, אני אקרא אותם עוד פעם, as is passiert, in the residence שושן, שושן, und is מפורש בין כל אומה ולושן, כן, כך התרחש בשושן, וזה מפורש לנו בכל, בכל שפה. איכו בדרויס גמחתן לידגור שיין, אם לצטן זאץ קרייסט כל האוילם הן. כן, אז בעצם במשפט האחרון של כל שיר, כולם צריכים לצעוק ביחד את המילה הן, אני לא יודע אם אתם זוכרים, גל בשיר שלו, כן, כל פעם שהוא עבר לפזמון, הוא עצר ועשה מין הן כזה, מאוד בלוזי, וזה כנראה בהתאם למה שרצה המחבר פחות או יותר. איך אני יודע את זה מעבר להנחיה הזאת? כי אם אני מסתכל על הצורה של כתב היד, בכל מקום בכתב היד שיש את המילה הן, זה כתוב בבולט, כן, מודגש. אז ברור שהוא מסמן שמדובר באיזשהו פזמון חוזר. עכשיו, אמרתי קצת קודם שהשיר הזה באמת נכתב במאה ה-19, איך אני יודע שהוא נכתב במאה ה-19? אין לי שום תיארוך, אני לא יודע מי כתב את השיר, אני יודע שכתב היד עצמו הוא מהמאה ה-19, אבל זה לא אומר שאם מישהו העתיק את השיר הזה במאה ה-19, אז השיר עצמו נכתב במאה ה-19, ואני יודע שמי שהעתיק את השיר הוא לא המחבר. או לפחות זה לא העותק הראשון שלו, כי אני יכול לראות שם כל מיני טעויות שמעידות על העובדה שבעצם עמד מולו איזשהו עותק שלא קיים בידינו. אז מה שיש לנו זה כל מיני רמזים קטנים, ממש קטנים, שבהם המחבר מתייחס קצת לתקופה שלו. כך לדוגמה הוא מתאר את מלכות אחשוורוש, אסוור אין קניג, זר וידר שפניג, ארמחט גרויסר רבוליון, כן, רבולוציה, המלך עשה מהפכה, ביזר קומט וידר מלך פון צורפת אויף דר טרון. כן, אז הוא בעצם ממליא, הוא טוען שהחשוורוש עלה לשלטון באמצעות מהפכה, בדיוק כמו מלך צרפת, מאותו מלך צרפת, ככל הנראה גם בהתחשב בעוד עוד מרכיבים שאני אצביע להם עוד מעט, מדובר בנפוליאון השלישי, כן, במהלך על צרפת, אחרי איזושהי הפיכה שלטונית באמצע המאה ה-19, וכנראה הוא פשוט מתייחס אליו, הוא משווה את החשוורוש אליו. עוד רמזים לתקופה, במסגרת אותו נאום השמצות של המן, אז המן מדבר על מרדכי היהודי, מרדכי היהודי אצל המן במתנה לפורים, כמו במקורות מדרשיים, הוא רב, והוא מלמד בבית המדרש, והתלמידים שלו בבית המדרש הם לא צדיקים גדולים, כי בכל שבת מה הם עושים? זיגנה לשבס אין תיאטר, ונזין ידר שיקסה אין בגלטר. כן, בעצם הם, כן, אריה, יופי שאתה צוחק, זאת אומרת, זה טקסט עבד. כן, אז בעצם התלמידים של מרדכי מנצלים את השבת ללכת לתיאטרון, ושם הם מכירים כבר את כל השיקסות באזור, זאת אומרת, הם לא באים רק, עכשיו השאלה, האם הם מכירים בעצם את כל השיקסות שמשחקות בתיאטרון, או את כל מי ש, את כל אלה שבאות גם כן לתיאטרון, זאת שאלה אחרת, אבל יש לנו פה איזושהי מציאות של המאה ה-19. בנוסף, יש לנו איזשהם רמזים שהטקסט הזה מתאר איזשהו הווי שהוא פחות מזרח אירופה, אלא יותר מערב אירופה בכל מיני מובנים. דבר ראשון, אתם יכולים לראות פה כבר, ונראה לי שכל מי שלמד יידיש באוניברסיטה או משהו כזה, יכול להזדעזע מהאוטוגרפיה, אני החלטתי פשוט להעתיק את הטקסט כמו שהוא, רק להוסיף הערות על מילים, אבל לשמר בעצם את הכתיבה, והכתיבה מנסה לחכות בהרבה מובנים, היא מושפעת מאוד מגרמנית. בנוסף יש לנו כל מיני מקומות שבהם המחבר שלנו מזכיר לדוגמה את הפונש ההולנדי, או סוג מסוים של ענבים שצומח רק ביער השחור, באמת איזשהם תיאורים כאלה. אז זהו פחות או יותר, אז אני יכול לדעת שבעצם הטקסט הזה התחבר, הוא מתאר איזשהו הווי מרכז אירופי או מערב אירופי במובן מסוים, והוא מהמאה ה-19, ובנוסף המחבר מנסה להתייחס לאיזושהי מסורת ארוכה יותר, שכמו שקלאודיה הראתה, מתחילה בעצם בעת החדשה המוקדמת של כתיבה של שירים לפורים, ובאמת הביטוי האומנותי שלה יבוא 100 שנה מאוחר יותר עם איציק מנגר.
עד לכאן התיארוך. עכשיו אני רק אגיד כמה מילים קטנות. אני חושב שכשמסתכלים על הטקסט הזה, אותי הוא עניין משתי סיבות. אחת זה באמת העניין הזה של הביצוע, זאת אומרת, זה טקסט שבאמת מעיד על עצמו שהוא רוצה, האיש הזה רוצה שישיר אותו. השאלה באמת מי הוא רוצה שישיר אותו. אנחנו... זה באמת עבודה שהיא מאוד, זאת יצירה קהילתית, זה ברור שהיא בעצם נועדה לקהל מסוים, שזה הקהל שלו, קהל של מאזינים, אני לא יודע אם זאת משפחה, אולי קבוצה גדולה יותר, אבל ברור שזה יצירה עם אופי מסוים קהילתי, זה הדבר הראשון שעניין אותי, והדבר השני הוא באמת הסיפור הזה של מסירת המן, אותה מסורת של, שבה בעצם, החל מהמדרשים ובתרגום שני, וזה בא לידי ביטוי מאוחר יותר בפורים שפילין, שבא אותו פסוק במגילת אסתר, בפרק ג' שבו המן מדבר על כמה היהודים איומים ונוראים, ומציג את זה בפני אחשוורוש כדי בעצם לעודד אותו להסכים להשמיד את היהודים, אז אותו פסוק הופך למונולוג גדול יותר ויותר, מלא בהשמצות נגד היהודים שהיהודים כותבים בעצמם. ומה שמעניין באותה מגילת פורים, זה שמדובר בשיר בין 93 בתים, ו-40 בתים ממנו הם בעצם הרחבה של אותו פסוק. כלומר, אנחנו באמת מדברים על יותר מ-40% מתוך טקסט שמתאר את כל סיפור מגילת אסתר, שמתייחס לפסוק אחד בלבד, ובאמת הופך אותו לכתב השבה, אפשר להגיד אנטישמי ארוך מאוד, שנוגע בכל דבר ודבר בחיי היהודים. זה לא גס כמו בפורים שפילים הראשונים, אתם לא תמצאו יותר מדי גסויות, אבל ההתייחסויות עצמן הן די מעליבות, ואני חושב שביטוי יפה לזה זה באמת מה שטדי הוסיף, אחד היורים האהובים עליי בספר שלו, שבאמת שם הוא מתאר חלק מהדברים האלה שקורים בסיפור. ואני חושב שהעובדה שבעצם מתוך שיר קהילתי כזה שנועד לקבוצה, 40% ממנו מוקדש בעצם לכתב האשמה, צריך לעניין אותנו מאוד, במיוחד שאנחנו באמת מדברים על איזושהי מסורת פרפורמטיבית שהיא לאו דווקא תיאטרון. עכשיו באמת רק שורות אחרונות לסיום על המהדורה עצמה, אז כמובן שהספרון הזה הוא לא מה שמכנים באקדמיה המהדורה המדעית פרופר, כלומר מה שיש פה זה איזשהו שיר שפשוט נתקלתי בו והתאהבתי בו, וכמו שהשיר הזה במקור נועד להיקרא ולהיות מבוצע במסגרת אנשים, במסגרת משפחתית או קהילתית, ולאו דווקא משכילים או אנשים אקדמיים, היה נראה לי ששיר כזה ראוי לפרסם בראש ובראשונה ביידיש, לדוברי יידיש, שאולי מתחשק להם לנסות לשיר שיר בין 93 בתים בחג הפורים הקרוב. ואם אני אגיד משפט אחד נוסף, רוב המחקר שלי באמת עוסק בימי הביניים, במאה ה-14. עם הזמן מצאתי את עצמי מתקדם קצת במחקר על פרודיות לפורים למאות ה-16, 17, 18. פה אנחנו באמת מגיעים למאה ה-19. אני חושב שמה שחשוב בטקסטים כאלה זה שאנחנו חושבים על ספרות עברית, ובמיוחד על ספרות יידיש בתקופה הזאת, אנחנו עדיין חושבים דרך העיניים של הקלסיקונים, דרך העיניים של סופרים, של ספרות מופת, וזה הגיוני וזה מתבקש כמובן, אבל נראה לי שיש עדיין כל מיני טקסטים כאלה שהמחברים שלהם באמת כתבו אותם עם אולי יומרה קטנה יותר או יומרות אחרות שמסתובבים, והם חלק מאותו עולם. באמת מנגר זו דוגמה טובה, כמישהו שינק מהם, וחשוב להנגיש גם אותם. זהו, דיברתי מספיק. תודה רבה לכולם. תודה רוני, ונסיים, כמו שאמרת אולי, בציטוט קצר של איציק מנגר, שאמר, אז מן אנדק תליד בי צייטנס, כשמסיימים שיר בזמן, איז דוס אי שיין אי גוט. תודה לכם, וכמו שאומרים בימינו, תם הטקס. כן, תודה לכולם. אגב, אנחנו עכשיו בבית לוי, כמי שרוצה לבוא לאפטר פארטי, מוזמן. חוץ לבית לוי. אפשר לבוא. אני רציני, כן. תודה לכולם. ביי. ביי ביי. כל הכבוד, רוני. כל הכבוד.
תודה רבה, בהצלחה. תודה. תודה, שכוח. שכוח. שכוח באמת.